יום שבת, 15 בנובמבר, 8:30 בבוקר. בין מצד לספר. בת משפחת אבו שנן. אולי פה 10 שנים. כמו היו, אבל לא ניתן לעבוד פה 15 שנים. הרב שץ קרא להם פנימה, מספר להם עלינו, לא מוצא חן בעיניו שאנחנו כאן, הם בתוך מצד. هاي ارضنا واحنا بنشتغل فيها مفاتم من شيوخ كفار من كفار شيوخ is there is any problem for us to come to our land באו לעבוד בשדה שלהם, אם זאת השאלה. אני אומר, הם גוזרים פה, מנסרים את העצים, לא יודע אם זה בכוונה או לא. אה, התחילו שריקות גם. כן, זה טוב. אוקיי. בבקשה. זה משליך האבנים. אתה תופס את זה? זה האיש שהשליך אבן. ואומרו לו, גבר, עצור רגע. מה אתם עושים פה? קלים בשבת? בטח שאני יודע. תעופו מפה. תקשיב. למה לחוצה, חוצה, כולם לחוצה. אהה, בסדר. למה? זה לא שלך. זה המקום שלכם. יצאו אולן. כן, בתור, על סמך מה אתה אומר את זה? אתה לא תהיה פה. יזרוק אליי עוד. בתור בעלים על המדינה שלי. אתה לא תהיה פה. אתה לא תהיה פה. מה? אתה לא תהיה פה. מה? שתוק, אתה תשתוק. אתה תשתוק. אתה יכול לשמור על עצמי, אני חמוש, אני רוצה שתוציא אותם. כולם הומואים אתם. כולם הומואים. אני אפילו את זה. ואתה מרוסיה אני רואה. זה הבא בתאום. זה עולם הפוך. זה ישראל. ישראל איפה כתובת? מה כתובת? ישראל זה שלם של היהודים. חוף אותו, לא קורא. תעמוד, חוצה. מה אתה רוצה? זה לא של היהודים? אתה מוכן להפסיק להפריע? זה לא של היהודים? תגיד לי. אל תיגע בי. מה הבעיה? אנחנו רוצים לעבוד... תשתוק, אתה מכיר. אתה צריך להציג אישורים? תעיף אותם מפה. גם לא אין אישורים. גם בשבילו אין אישורים. מי אתם? מי אתה? אני בן אדם, תושב שגר פה. אין בעיה, תמשיך. זה אני, תושב שגר פה. נגד הכיפה שלך אתה עובד. למה? נגד הדת שלך! נגד הדת שלך! נגד הדת שלך! אתה תשתוק! From where you come? It's our land! מישהו שדע לדבר על אנגלית. יאה! זה מתחבר. בוצר על לאן! לא רוצה שהוא יהיה פה, נקודה. סבבה, לא רוצה. לאן זה יעלה? שתהיה שם. לאן זה יעלה? לוידאו, לאודי של בצלם. אתה יודע לאן זה יעלה? שילכו קיבינימט. תרומו. שבאים מחברה.
לפחות לא עם אבנים. אבנים, אני יכול להגיע עם הידיים. אני יכול להגיע עם הידיים. אני יכול להגיע עם הידיים, אתה רואה? הלו, הלו, לא. מי השטויות האלה? שלך? לא שלך. שלך? שלך? ואם כן, אז? שלך? כן. נו, אז? Not as you. You want to take our land. Yeah, they are. יש פה, יש פה חברה לפיתוח, הביאו לנו פה שטח. לא רוצה שהם יהיו פה. לא יהיו פה עכשיו 20 שטח פרטי מה שהם הביאו לכם. כמה קרבנים שלכם יש לי על שטח פרטי? אתה לא יודע את זה. לא יודע מה שם השטח הזה. לא בדקת את הניירות של החברה. ואם זה שטח שהוא לא שטח פרטי. הם לא עבדו פה. ואם זה שטח שהם יכולים לעבוד. שטח פרטי, בינתיים הם אפילו אלימות כאן. בינתיים הם זרקו אבנים, הרביצו ומקללים כל הזמן. לא יריקו, בכל מקרה, אמרתי שהם יהיו פה, הם באו לפה עם תרם הקטנות בשביל להציק, להציק. קמו בבוקר, מ-5 בבוקר, נצאו לפה מירושלים, עצפו את כל השמאלנים מהברלין שלהם, ובאו לפה בשביל להציק. אין בעיה, אבל זה לא משנה. אף אחד לא קופה, אף אחד לא קופה בבוקר, בשביל לבוא קבלים, אני לא רוצה שהם יהיו פה. כי אנחנו לא רוצים שיהיה פה בעיה. אנחנו מה שעושים? אנחנו באנו לעבוד, ואז הורידו לנו אגרוף, בעטו בי וזרקו עליי אבנים. אני הבנתי. בשביל זה אנחנו הגענו. אנחנו עכשיו בודקים עם החוק. אף אחד מהם לא מורכב. אתה מברר גם אם החוק אומר שמותר לזרוק אבנים? או שזה בסדר לזרוק? זה אני יודע שעושים. אוקיי, אז אנחנו תפסו את זה מורכבים? רגע, לא. אה? צילמת את זה? צילמת את זה לאחרונה? לא, לא, לא. צילמת לו. צילמת לו, צילמת אני רוצה שיעקבו אותך! מי אתה? אני רוצה שיעקבו אותך! מי אתה? די, בלי ידיים. בלי ידיים אמרו לך. תפסיקו להרוג! מה עושים? אנחנו מתפללים שם, אתם מפריעים לנו לתפילה! לא סיימת את התפילה שלי בכללכם! לך לעזה, לך לראות מה תעשו לך. לך לשם, לך לשם, לך עם הערבים. לא, זה זכותי רם. מה זכותי? תשאלו, הוא לא רוצה. די, די, די. חבל שהצעיר הזה יש לו אגרופון ביד, צריך איזה... מחכים, מחכים עד שבאו מישהו ועורך אותנו. בכלל זה אני פה, לא בכלל ש... אני יודע שהם סתם בובות שלהם. אבל אחר כך יבואו עוד ערבים, עוד ערבים, ויגיעו המסוכנים. שבת שלום שיהיה לכם. כמה חבל על העצבים. אנחנו מתפללים שם, אתם מפריעים לנו לתפילה. לא סיימת את התפילה שלי בכללכם.